גדי מתחיל את הדהרה, איזה סטיישן מוב יפהפה, איזה מחפשים פתרונות נגד ההגנה של באר שבע. הנה אבדול גדי עד הסוף, מהלך לבד, סל ועבר. תכף נבדוק את זה שוב. גדי ווילסון נופל, גדי מסיים עם השתיים. גדי מחזיק את זה, נסה לעבור את אישמן, לא מצליח, ייקח את הסטפ בק. אבדול גדי רבעי שתיים. גדי מנער את ההגנה מעליו, משאיר את זה ליקוביץ' אולי לשלשה הראשון. זה ליקוביץ' מוציא את זה לקרביץ', עוד מסירה לאבדול גדי עם הקרוס אובר, מחזיר את זה לקרביץ'. זה מאוד. מה עושה אבדול גדי? אולזיס, גדי נכנס, הנה באה מסירה, תומאס! אבדול גדי, יורק נצמד אליו. עדיין יש לה פה את שתי עבירות לתת עם 45 שניות לסיום הרבע. סוף שעון לאבדול גדי, הוא חייב לקחת את זה לבד עכשיו מול קופרברג, זה מה שהוא עושה, והוא קולע. גרש, ומשם להתחיל תנועה נגד הלחץ. קונה את גדי, הוציא להיידגר מעל ג'ונס עם השלשה. היידגר נותן את זה לגדי, גדי עם השלשה, גדי קולע! גדי עכשיו מול בקץ בחילוף, 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, גדי לתוך הסל, על הבאזר, סל קשה. גדי. חצי דקה לסוף רבע, אבדול גדי לוקח עכשיו אל תוך הסל ומדייק עם שתיים. בבית שלה. אבדול גדי. חצי מרחק. שוב גדי. יורקוביץ' מקשה עליו, אין כאן פאול. גדי מסיים שתי נקודות, יפה. 16. הנה מקס, הנה אבדול גדי. רוצה שתיים, מקבל שתיים. הנה אבדול גדי. שוב, זה רק נקודה אחת הפרש. גדי מצליח לקלוע את זה. קשה, אבל שתף עכשיו את גדי. מכה קשה לוקח גדי, אבל מדויקת עם את הכדור מקלק. יש חילוף, מונרו מגיע ודוברת הולך הצד השני לקרביץ. זה תוקע את ההתקפה של הרצליה. גדי מנסה לבד, וגדי גדי לקח לו את זה. הרצליה ממהרת בצד השני. מה עושה אבדול גדי? 5 דקות לסוף המשחק הזה, מגיע תומאס ל3, כן! מחזיק פה את היתרון של ראשון בחיים, תראו את גדי! ולא... 3 נקודות יש לו היום, ואסיסט אחד, רוצה להוסיף אחד נוסף לפארקס, זה נכנס. חזרה לידיים של אבדול גדי. 8 שניות על שון הזריקות. גדי מוריד את זה מצוין לאלייז'ה תומאס. תומאס מחזיר לנסטרנקו, קלארק חוטף לו, עכשיו מתפרצת, קלארק עם הספסול נותן את זה לגדי! ביתרון C, גדי, שלשה מהירה וחכמה. עד כה הערב, גדי, שם את גוט על הגב, גדי מגיע מצוין לתוך הצבע. גדי עכשיו, לוקח את מייץ, הוא שוב עובד יפה מולו. עוד שם תנועה אבדול גדי, 8 שניות להתקפה. יו היידיגר מצליח לשחרר את זה לגדי ובסוף גדי גדי הולך ביד ימין, צריך גם לדעת איך להכניס את הכדור פנימה, הוא לא עושה את זה לא רע בכלל. גדי מול בריימו משאיר את זה לפעם, מחזיר לו גדי, מצריק בלי ביטחון, ירד לו ביטחון וירד לו החשק, אז הוא מרים גם את זה. זה נכנס. הוא אצלו, הולכים על פול סטול, גדי עושה עליו את הסיבוב. עם 4 עבירות עם גדי. אין עבירות לתת, גדי עושה עליו את הסיבוב, משאיר כדור לתומאס מצוין, מקפיץ 2 אדומים! שמת 2! כדור הולך לקוטי קלאר. אבדול גדי פעם נוספת. אצלם מחפש את נקודות ראשונות כאן ברבע הזה. מוציא כדור, פארקס זורק, יש להם נקודות. הוא לוקח את הכדור הזה בינתיים, היידגר בתוך הצבע, היידגר מוציא החוצה. מה גדי לא זורק? גדי פנוי ל3 מחב, אין ונועד! עדיין שלו. אבדול גדי. ל3? יש לו! אבדול גדי. גדי משאיר לטרל פארקס, עולה ביט, עוד מסירה החוצה לגדי. גדי! גדי!
גדי, אבדול גדי, מצליח עם עבירה. אבדול גדי לפארקס. גדי לא מוסר, עכשיו מוסר, והנה! משמעותי ברמה של הפועל ירושלים, זה חייב לעבור את זה לסקריימר, אין אפשרות אחר. סוף סוף גדי נותן. אייליגר, מוציא החוצה, גדי מקבל, מרים, צולף. גדי. גדי מול גוט. נותן את זה לפארקס, עוצר מקו העונשין, יש לו את הטווח. לנס ציונה. שבמחזור שעבר נקטע רצף של חמישה ניצחונות שלהם, הפסד בית להפועל אילת, אותו משחק שציינת, הרצליה כמובן עם אותו הפסד בהיכל למכבי תל אביב. דן, מכבי זה צריכה לקוות מאוד שעד אז הוא יהיה משחק מאוד מאוד חשוב. שתיים, הנעת כדור יפה מאוד של הרצליה וגדי. גיינס, גדי, אין עבירה, גילינסקי, גדי לבד, מוציא כדור גדול. גיינס, אבדול גדי. מצליח לתת מסירה הרצליה נגד רגלנד רייזר ועוד אנחנו לא אבדול גדי 10 נקודות עד עכשיו עבר שמה לחסימה גדי מוציא את זה לשלשה של קלארק מהפינה כדור של אבדול גדי 2-2 שוב אבדול גדי, מחפש את האסיסט הראשון שלו, גדי לא לוקח את הזריקה, זה יהיה קצת קשה, בסוף מצליח למסור לפארקס והוא מדייק. עכשיו זליקוביץ', אבדול גדי. 8 שניות ראשון הזריקות, אבדול גדי. קבל חילוף ומוצא את פארקס מתחת לסיסט. יעקב, במקום גילינסקי, סגלוביץ' זיהה את החיסרון בגודל ובגוף מתחת לסלים. אבל מה זה משנה? הרצליה נמצאים על סקור! אבדול גדי אחד על אחד, איזה קרוסטופר על פארקטיס אבדול גדי הולך לסל ומקבל בקלות קוטי קלאר אבדול גדי שומר את זה בפנים מה עושה גדי? נכנס ובסוף מצליח קורא לפארקס לחסימה פארקס מתגלגל פנימה עוצר מחצי מרחב איך היא תסתיים? איך היא תסתיים עם שלשה של גדי? נהדר. איך לעשות שם הנקודות בתוך היער. בצד השני, תומאס כבר בצד השני. עליי שעצור. רידת כבר בעיה. בלט מחטיא מצד אחד, בצד השני גדי. חצי מרחק, מעדיף את קדיר, שקצת מועד, קצת מתברבר, אבל מצליח לעשות נקודות.